היי חברים, מה קורה? זה ניפור ופרוחים היום לפרק חדש ומיוחד של פורטנייט באטל רויאל. היום אני מביא לכם את הפרק הכי מטורף שהיה בערוץ. אני יודע שאני אומר את זה בהרבה הרבה הרבה סרטונים, אבל הפעם זה שובר את כל השיאים, ואתם ממש מקווה שתהנו מזה. כמו שאומרים, אני יורד על ההתחלה, בעיר הראשונה שהייתה לה על אוטובוס כדי שיהיה הרבה אקשן. זה אמור להיות בכלל משחק חימום, אבל בואו תראו מה במשחק הזה, אני לא מגלה לכם, לא שכתוב את זה בכותרת או משהו, אבל יאללה, תהנו. כמו שאומרים, אני יורד בסנובי שורס, אחלה מקום, אינטורדים שלו לבד. אתם יוצאים משם עם דברים ממש טובים. אני יודע שזה נראה מקום על הפנים, אבל זה מקום מעולה. שקתי סקר, שמעתי מישהו בתוך הבית. לא הבנתי איפה הוא. אבל אחרי כמה זמן, שימו לב שיש כבר 46 אנשים, לא היה אף אחד בעיר, איכשהו כולם מתו, חוץ מהאיש הזה, שכנראה הרג את כולם, והוא ברח לי, ולא ראינו אותו יותר אף פעם. מוזר לגמרי, היה כל כך הרבה רעש בעיר, אבל לא שמעתי אף אחד, וחסכתי לכם את זה כי אני סתם עושה לוטינג. עוד נושא שרציתי לדבר עליו ממש לפני שהסרטון מתחיל, זה הרבה מכם בדיסקורד אומרים לי, רועי למה אתה לא משחק איתנו, רועי למה אתה לא מדבר איתנו. שמעו חבר'ה, אני לא יכול לשחק עם כולכם, אם אני אשחק איתכם זה רק בסרבר, לא בפרטי, אל תכתבו לי בפרטי, אני כמעט ולא עונה שם. וחבר'ה, אני אגיד את האמת, אני לא רוצה לשחק עם כל אחד ואחד מכם, אין לי זמן לזה, ואם אני ארצה אני אעשה את זה בתוך הסרבר, אין לכם שום סיבה לשאול אותי בפרטי, אני לא עונה שם. חבר'ה, אני מאוד מצטער, אבל גם לי יש חיים. אם אתם אומרים, למה אתה לא עונה? למה אתה לא עונה? חבר'ה, מה לעשות? אני לא חייב לענות לכל אחד, אני לא חייב לכם שום דבר, תכלס, אז בבקשה. גם אני בן אדם, בסדר? אני לא רק מישהו שאתם יכולים לשחק איתו. בבקשה, תעריכו את זה ותכבדו אותי. כמו שאומרים, הגעתי לשיפטי שפט, שמעתי הרבה יריות, שתי אנשים בתוך השיפטי שפט ושתיים מבחוץ. מישהו רואה עם סקופ טרייפל, אפשר לזהות לפי הכל ולפי הקצב יריעה שלו. ואז מצאתי אותו, כמו שאומרים, הוא הרג את הבחור שהוא נלחם איתו. פספסתי את הסנייפ, החלפתי ישר לסקר. החלטתי לעשות טאפים במקום לרסס. בסוף החלטתי לרסס, הבנתי כבר שזה לא עובד. פגעתי בו הרבה ובסוף הרגתי אותו. שימו לב שעזרו ממש לידי. ואמרתי כאילו, טוב, אני חייב לעשות לו לוט, אני חייב לקראת את מה שיש לו. יכול להיות שיש לו משהו טוב, אין לי מושג מה. וכמו שאומרים, אני רואה שם רוקט לאנצ'ר אפיק, שזה די טוב. לא ידעתי שיש לו את זה, אבל אמרתי בוא ניקח את הסיכום. גם ככה יש לי מדקיט, אני יכול לעשות היל. אז נכנסתי לזון, כמו שאומרים, היה לבחור האחר, שהבחור האחר ירה עליו, וואט דה פאק, היה לו מיני שילדס, אז לקחתי אחד לפני שעזבתי, לפני שבאמת נכנסתי לזון, ולקחתי את המדקיט, וכמובן שאני אשתמש בו, ואחליף את המקום הפנוי במיני שילדס. אחר כך הלכתי לשיפטי שפט, כמו שאתם רואים, רציתי לעשות קלין לבחורים שהיו שם, ראיתי מישהו אחד, בניתי ישר למעלה. רוקט לאנצ'ר OP, שימו לב מה אני אומר לכם, כי זה הרגע פגע בו, וזה פשוט נשק מטורף. השגתי את זה פעם אחת על תחילת משחק, כבר ידעתי שזה ניצחון, ניצחתי עם 10 הריגות, אבל כמובן שאני לא מעלה כל משחק שלי, כי יש משחקים מעניינים ויש משחקים פחות. כמו שאתם רואים, הוא מעלה למטה, יריתי בו פעם אחת עם פעם פשוט גם והוא מת. הפעם פשוט גם ממש טוב חברים, הרבה יותר טוב מהטקטיקל, לא משנה באיזה צבע. ואני פשוט ממש אוהב אותו חבר'ה, כדאי לכם גם לעבור עליו, הוא פשוט עולם אחר לגמרי. כמו שאתם רואים, הגעתי לזון, 13 אנשים נשארו, ואתם בטח שואלים, רגע אורי, למה אתה מעלה את המשחק הזה? מה לזה, כאילו, יש לך שתי קילים ויש עוד 12 אנשים במשחק, למה העלית את זה? אתם תראו מאוחר יותר, אבל שימו לב שאני עכשיו בונה פה בסיס, כי אני בתוך הזון הבא גם, מה שאומר שיש הרבה סיכויים שהזון הבא גם יהיה עליי, בגלל שאני באמצע. בניתי את הבסיס הידוע, 3 קומות, ממש בפנן, בונה את ההרחבה. חלקכם רציתם שאני אעשה סרטון איך לבנות את ההרחבה, אבל חבר'ה, אתם יכולים לראות מפה איך אני עושה את זה, אני לא צריך לעשות סרטון מיוחד. בניתי את ההרחבה הראשונה ואת ההרחבה השנייה. זה נגד רוקט לאנצ'רס, שלא יכולים להרוס את החצי גגות האלה ואת המדרגות בוואן שוט עם הרוקט לאנצ'ר. פשוט עוד הגנה, לא באמת חובה. כמו שאתם רואים, אני רואה פה מישהו עם שיח, לא הבנתי מה הוא עושה. פספסתי אותו עם הסנייפ, אבל ראיתי שמישהו מתחיל לראות עליי עם רוקט לאנצ'רס. הבסיס שלי פשוט כל כך גדול, וכל כך כאילו בפוזיציה טובה, ככה שאנשים ממש רוצים אותו, ואנשים יודעים שזה מהווה בשבילם איום ממש גדול. עוד מישהו ירה עליו, פספסתי את הסנייפ הזה, הייתי מוכן שהבסיס ייפול, אבל הוא לא נפל. משהו מה שכנראה נשאר עוד איזה חומה אחת. ראיתי את האיש הזה, ניסיתי לעשות עליו סנייפ, פגעתי גם, חיפשתי את האיש שיח וממש לא ראיתי אותו, אבל רק זכרו אותו כי הוא מהווה חלק גדול אחר כך במשחק, רק זכרו פשוט שיש אי שיח. כמו שאומרים, הייתי פה עוד מישהו אחרי שעשיתי קצת צריקה באזור. פספסתי את הסנייפ והחלפתי ישר לאפור. הדשוט אחד, 3 פגיעות בגוף, 4 פגיעות בגוף והוא מת לגמרי. כמובן שאני לא יודע לקחת לו את הלוט, אבל ראינו את הבחור האחר. עכשיו ניסה לעשות לי סנייפ ברגע שיריתי באיש האחר. וראיתי שהוא עכשיו עושה רילוד, אבל שימו לב שהוא בונה שם חלון ו... איזה פגיעה, תודה רבה. לא מבין למה הוא עשה חלון, כאילו מה זה עוזר לו, מה זה עוזר לו בלפגוע בי, אני לא מבין.
אבל ראיתי עוד מישהו עכשיו ממש רחוק, פספסתי את הסנייפ, פוזז בדיוק ברגע האחרון, כאילו כמה אנלקי אתה יכול להיות. ושימו לב! הו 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 הו! מדהים לגמרי, אבל אין לי זמן להגיד כמה זה מדהים זה היה, כי ראיתי עוד מישהו. והרידי עליו רוקן לאנצ'ר, כי זה עשה ספלאש ממש טוב בבסיס שהוא היה בו, אבל זה הזמן בסיס, והרוקן לאנצ'ר לא עשה כלום. הוא התחיל לראות על הרוקץ, וזוכרים את הבסיס השבור שהיה לי מקודם, רק חומה אחת. אז כל הבסיס עומד לי פול ואני מוכן לזה. לא קיבלתי דמג' שזה כבר טוב. התחלתי לבנות עכשיו מבריק. אבל הוא המשיך לרסס אותי ברוקץ, ניסיתי לעשות עליו סנייפ, לנטרל את האיום אפשר לומר. ופספסתי, זה היה נראה ממש טוב, אבל פספסתי בכל זאת. אני כבר מוכן ליפול עוד פעם, כי בריק זה פחות טוב ממטל. כמובן שזה נרס ברוקט אחד, לא כמו מטל, שזה אפשר, שזה יכול לקבל שתי מכות, כאילו. בניתי את הרחבה הכי מהר שאני יכול, אני ידעתי שהוא עומד לבוא עליי, ידעתי שהוא יודע שאני פגוע. ובניתי את הרחבה השנייה ממש בקטנה, רק שלא יהרוס לי את ההרחבה ברוקט אחד, כי ווד זה הכי גרוע, אמורים לדעת את זה. אבל הוא המשיך לראות רוקט, ללמטה של הבסיס, זה היה מסך חכם בשבילו. ואני הייתי מוכן ליפול עוד פעם כי אין ברירה. פספסתי את הסנייפ עוד פעם, ועוד פעם נפלתי ועוד פעם קיבלתי דמג' די מבאס. ואתם כבר יכולים להבין שאני לא מבין לשרוד את הקרב הזה. אין לי הרבה מה לעשות, גם אין לי הרבה חומרים חוץ מווד. ידעתי שהמצב הולך ונהיה גרוע, גם בונה אליי, וחבר'ה זהו, נגמר. אבל פתאום היה לי לאג, אוקיי? אין לי מושג מה קורה פה, אני לא יכול לזוז, אני מנסה לזוז, לא יכול. כל המשחק נתקע. אין לי מושג, אני לא יכול לזוז. ופתאום אני משתגע מחוץ לבסיס, מה קורה פה? גם זה ככה בסרטון האחר, אני לא מבין מה קורה, למה זה קורה, פשוט אחד הדברים המעצבנים. שימו לב שהוא מתחיל לבנות על המדרגות, רציתי להרוס את המדרגות, אבל הוא הבין מה קורה, והוא כבר קפץ למטה, ונגמר לי הרוקט, הייתי חייב לעבור ל-AR, הוא בנה מדרגות די טובות, הוא ידע מה הוא עושה, הוא לא היה שחקן ממוצע. פגעתי בו ל-90 דמג', הוא כמובן החליט לבנות, זה המסך החמיש שלו. אני ממש רציתי להרוג אותו, לא לתת לו זמן לעשות היל בכלל. והרגתי אותו לגמרי. שימו לב שהיה לו פיירקם ועוד קצת חומרים שהייתי צריך, אני לא יכול לשרוד בטופ 3 עם רק הוד. אז ממש רציתי את החומרים שלו, אולי לו עוד רוקץ, כמו שאתם רואים, הוא ירה לי מלא רוקץ. יכול להיות שנשאר לו עוד, יכול להיות שלא. הייתי מוכן לקראת את הסיכון הזה. אז ירדתי עד למטה. היה לו פה לאנשפד ופיירגם ו-18 רוקטס, ממש טוב בשבילי. עליתי למעלה לבחור השני שהרגתי, לקחת לו גם תלות. ומישהו אחר ניסה לעשות עוד סטיים מכיוון סאף ווסט. הייתי ממש חייב להרוג אותו, אבל הייתי גם חייב ממש לעשות לוט. אתם רואים איך אני חיית לוט. פשוט לא יכול להתנגל לזה. לא הבנתי מאיפה הוא יראה עליי, פתוח מהכיוון הזה, אבל מאיפה הוא יכול לראות? הבנתי שהוא מהשיח, ושימו לב איזה הדשוט יפה. 190 דמג' לפח, אחי. ממש טוב. אז עשיתי לו לוט, וכמובן שאני אחזור לפוזיציה המטורפת שהייתה לי על ההר, ההר בתוך הזון, חלק ממנו לפחות, וזה חלק שממש מספיק לעשות ממנו בייס. עכשיו כאילו, עכשיו נשאר האיש השיח, אני לא יודע אם נשאר כי זה איש השיח, אבל אני מאמין שהאיש השיח עדיין לא מת. ושמענו אותו פותח את הדרופ, זה אומר שאני לא צריך לדאוג מאחוריי, אני לא צריך לדאוג מהצדדים שלי, הוא שם 100% מכיוון ווסט. אז בניתי למעלה, רציתי לבנות בסיס חדש, כי שימו לב כמה בטירס היה לי. מ-500 ווד הגענו למצב כזה, מטורף לגמרי. ושמתי את הפיירקמפ למלא ל-100 חיים, אם אתם לא יודעים אפשר לשים מדרגות על הפיירקמפ וזה עדיין עושה לכם היל אם אתם בטווח כאילו. ראיתי את האיש השיח ורציתי להוריד לו לפחות את השיח או להרוג אותו ולגמור את המשחק הזה, אפשר לומר. ולא הצלחתי לפגוע. הוא ירד עליי למטה ונצמד להר, אם הוא נצמד להר אני לא יכול לראות עליו. אולי אני יכול לראות עליו רוקט והספלאש דמג' יהרוג אותו, אבל לא עשיתי את זה. רציתי לראות האם הזון יהיה עליי, אם הוא לא עליי, זה ישנה את כל כללי המשחק, אם הוא עליי, אני יכול פשוט להישאר בפוזיציה שלי והוא כנראה ימות, כי ממש קשה לעלות את ההר. הזון לא עליי, זו ההזדמנות המושלמת להשלים את החלום שלי, לבנות את הגג מעל כל המפה ולהגיע לזון הכי קטן. האם הצלחתי? אני לא יודע, אבל תצטרכו לגלות. והחלטתי ממש לבנות חיבורים לבסיסים אחרים גם, שלא אוכל להפיל את הבסיס בכמה יריות קטנות, רציתי שיהיה לו ממש קשה להפיל את הבסיס. שימו לב כמה אני בונה ממטל, כמובן שההתחלה חייבת להיות ממטל, כי אם לא, הוא יכול להרוס אותה ממש בקלות, וכל השאר ייפול פשוט לרצפה. חיברתי את זה לשני הבסיסים האחרים שהיו פה, מה שאומר שיש לזה הגנה רבה מאוד, ויהיה לו ממש קשה להפיל לי את הבסיס. אבל אני כאילו התרגשתי מאוד בקטע הזה, כי
כמו שאתם מכירים אותי, אני חולה על כל השטויות האלה של לבנות גג, להגיע לזון הכי קטן שאפשרי, להרוג אנשים עם רק לאנשפד או רק שוטגן, דברים כאלה. ממש רציתי לעשות את זה, וממש התרגשתי לקטע הזה. כמו שאתה אומר, אני בונה ממש לאמצע הזון, ואסור לי לבנות רק קומה אחת. אם אני בונה רק קומה אחת, זה פשוט הרבה יותר מסוכן, הוא יכול לראות לי איזה רוקט לאנשר והכל נופל. במיוחד שזה עדיין לא נבנה. אז בניתי קומה שנייה, ורציתי לעשות את זה כמה שיותר רחב. אז התחלתי עכשיו לבנות מבריק, ממש לא טוב, כי זה רוקט אחד וזה נופל פשוט. זה החיסרון היחיד בזה. אבל בניתי את הקומה השנייה שלי, כמו שרציתי, וחיברתי את הכל. עכשיו יש לי שני הגנות, אם הוא יורה לי על הקומה הראשונה, הקומה השנייה, לא תישאר כמובן, אבל פשוט הרבה יותר קשה לפגוע בי. אז כמו שאתם רואים, הרבה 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 מדרגות, והרבה הרבה פלטפורמות, וקיצור, בזבזתי את כל הריסורסס שלי, היה לי 1000 מטל ו-600 בריק, והכל כמעט הלך לפח. אחרי קצת זמן שמניתי עוד קומות, הוא התחיל לרסס לי את הבסיס, הוא ניסה להרוס. זה די הבחינו אותי, הייתי כבר מוכן עם הלאנצ'פד, שאם במקרה אני איפול, אני אוכל ישר לקפוץ עליו ולהציל את עצמי לקבל מלא פולינג דמג'. אבל הוא התחיל להרוס לי פלטפורמות ואני הייתי פשוט מוכן, אמרתי בבקשה, אל תהרוס לי את ההזדמנות הזאת. הוא ממשיך לרסס ואני הבנתי שזה כנראה עומד להיגמר, די מבאס. אבל הוא החליט פתאום לראות עם סנייפר, זה אומר שהיריות שלו ל-AR נגמרו, והוא החליט עכשיו לגמור את העבודה עם הסנייפר. משהו שגם לוקח לו יותר זמן להטעין, כי יש לו את הבולט כמו שאתם שומעים, וגם זה לא אפקטיבי כמו ה-AR. אחרי כזה זמן, כמו שאתם רואים, הזון עומד להגיע ממש להכי קטן שאפשר, לי את הפייר קאמפ, מה שאומר שאני אקבל הילינג בזמן שאני מאבד חיים מהזון הכי קטן שאפשר. הזון הכי קטן זה בכלל לא זון. שימו לב, אני מוכן, לא יודע איפה נשים את הפייר קאמפ, נסתכל על הזון, לראות איפה הסנטר של הסנטר, האמצע של האמצע בעברית לאלה שמתקשים. שמתי את זה, התחלתי לרקוד. לא הייתי באמצע, הייתי צריך להתקדם קצת, ביטלתי את הריקוד, המשכתי לרקוד. הגעתי לאמצע של האמצע, ועכשיו פשוט הזמן יגיד לי אם ניצחתי או לא. בום חברים, תודה רבה שצפיתם. אני תפעוף, נראות לכם בפרק הבא, ממש מקווה שנהייתם מהפרק המטורף. הפרק הכי טוב שהיה לי עד עכשיו בסדרה של הפורטנייט. צרפו לסרבר דיסקורד, נראות לכם בפרק הבא. יאללה ביי.